היום בערב יום מיוחד מאוד. יום ההילולה, יום הפטירה של בעל התניא. מה כל כך מיוחד בפטירה של צדיק? כותב בעל התניא בספרו, שבאותו יום שיש יום הילולה של הצדיק, כל מעשה עבודתו, שהוא עשה כל החיים שלו, מאירים באור עליון בעולמות העליונים, ונמשכים עד למטה פה בעולם הזה. וכשמדובר על בעל התניא שהפיץ את אור תורת החסידות, היום בכל רחבי העולם מופץ ספר התניא שלו, איזה אור נעלה נמשך בכל העולמות. והרבי הקודם של חב"ד כותב כך, שברגע שבן אדם יושב ולומד תניא, מתחבר אל הצדיק, כל קושי שיש לבן אדם, לא משנה אם זה קושי רוחני או קושי גשמי, והוא אומר רבינו הושיעני, מבקש עזרה מהצדיק, הצדיק עוזר לו. אז אנחנו עכשיו נלמד משהו קטן מתוך התניא, כדי שיהיה לנו את האפשרות לבקש ביום המיוחד הזה מהצדיק שיעזור לנו. בעל התניא כותב כך בספר שלו, כי המוח שליט על הלב, בתולדתו וטבע יצירתו שכך נוצר האדם. המוח שלנו שולט ברגשות שלנו. הרבה פעמים בן אדם אומר לעצמו, אני כרגע כועס, אני כרגע עצוב, כל מיני תכונות שיש בו, והוא אומר, זה אני. אומר לך בעל התניא, לא, זה לא אתה. אתה תופס את ההגה בידיים, אתה יכול להחליט אם אתה רוצה עכשיו להיות בכעס או לא. אתה יכול כרגע להשליט את המוח על הרגשות ולהגיד, לא, אני שולט בזה, אני לא בכעס, אני לא בעצבות. כל אחד מהרגשות אתה שולט בהם, אתה יכול לתפוס בהם. וזה תובנה שהיא הופכת, משנה את החיים. כי בעצם כל הרגשות שלך נתונים לשליטה מוחלטת על ידי השכל שלך. ובמילא אתה יכול לנווט נכון לאן שאתה רוצה את הגוף ואת השכל ואת הרגשות, ולהביא את זה למקום הכי נכון שיכול להיות. ואחרי שלמדנו משהו קטן מתוך ספר התניא שהוא מעריך הרבה, והתחברנו לצדיק, היום בערב להשתדל להדליק נר לזכות הצדיק רבי שניאור זלמן בן ברוך ורבקה, ולבקש כל אחד את הבקשות הפרטיות מהצדיק, לשמוע שוב את מה שאמרנו מבעל התניא, ולהבין עד כמה אנחנו יכולים לשלוט ברגשות, לשלוט בטבעים הפחות טובים שיש לנו, שאנחנו צריכים להתמודד איתם. וגם זה בעל התניא כותב שהנפש שלנו, הנפש האלוקית, היא חלק מהקדוש ברוך הוא שנמצא בתוכנו. במילא אנחנו יכולים להדליק את האור שנמצא בנו ולהגביר אותו ולסלק את אותו חושך, את אותם מקומות לא טובים. ושבעזרת השם, השם ישמע לכל המשאלות שלנו בזכות הצדיק, ויחיש לנו גאולה פרטית, גאולה כללית במהרה, אמן.